היי, מה שלומך? אני דוד, השכן ממול. עוד מעט שקיעה. זה כל הזמן קורה לי, זה תמיד לוקח לי שעה לאסוף את הכל. שין? שין אדמסקי? שרה? שושנה? שלומית? שני? שירן? שרון. אחרי יפה יש לך. לפעמים שאני שומע אותך מגיעה, אז אני מסתכל מהחלון. אוקיי. תראי, אני ממש מצטער על כל הדברים האלה שאמרתי עכשיו. אני צריך לדעת מתי אני פוגע בבחורה. אני מבין שזה יכול להביך. כן, ככה זה בנות. זה לא שאני חושב שאת בן אדם רע, להפך. בן אדם טוב. תודה. העניין הוא שהיום בערב באים אליי זוג חברים וחשבתי להזמין אותך לארוחה. אני לא ממש יכולה היום, אני מצטערת, אני חייבת לחפוף. חפוף? מתי? בערב. את לא באמת מעניינת, נכון? בסדר, אני מבין. תודה על העזרה. אז מתי אמרת? באמת? זה 9:30. אני אגיע.